סדרה חדשה, לסדרה קוראים הילדה החדשה. בגן, חייב לציין. טוב, זהו, אני אעשה לכם אפקט לסדרה עכשיו. וואו. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל. שלום ילדים, איך עבר החופש? בסדר, הגננת. עבר ממש טוב. כולם אמרו עבר ממש טוב. טוב, אז היום מצטרפת אלינו ילדה חדשה בשם אילי. אוקיי, בסדר. תכבדו אותה, נכון? כן, ברור. אוקיי, אני אספר לכם קצת על אילי. היא בת 4, כמוכם, ומאוד מאוד אוהבת ילדים. חשוב לציין שאחת קרן והדובי הם סייעת. כאילו זה סייעת זה לבנות וזה לבנים. טוב, בואו נמשיך. אוקיי, אז אילי בת 4, ילדה מקסימה, והיא מקשיבה לגננות. בסדר. אין בעיה גננת. טוב, היא תכף תגיע. תעבור 5 דקות. היי גננת. היי מתוקה. בואי תשבי ליד נועם. למה ליד נועם, הגננת? אני רוצה לשבת לידו. לא, אני מצטערת. אילי יושבת לידו. שלום אילי. היי. טוב. בוא, אתה תעבור לכאן. אילי, בואי תשבי ליד נועם. את עוד תשלמי על זה. היא פחדה. טוב. היי נועם, אני אתן לכם 5 דקות לדבר עם אילי. בינתיים אילי, בואי תדברי במקומי ותספרי עלייך על שאלות. כמובן רק בהצבעה. טוב, בסדר הגננת. היי. אילי. כן. השאלה שאני רוצה לשאול אותך היא למה את כל כך מעצבנת? אני לא מעצבנת, אני רק ילדה. אחרי שכל הכיתה צעקו עליה שהיא ילדה מעצבנת. כאילו, חוץ ממנה וממנה. זהו, כולם צעקו עליה. טוב, כוכבית, הם צעקו עליה כוכבית. מדברת עם הגננת. את זה חלק 2, כי אין לי הרבה זמן.